נוסף שהוא נמצא בפיתוח, וכמו שאתם רואים הוא בפיתוח די ראשוני. זה פיצ'ר לראות פרופיל של קו. זאת אומרת, לחצתי על איזשהו אוטובוס, האוטובוס הוא של קו 42, אני לוחץ על מספר הקו, ואני, שאני אוכל לראות בעצם עוד סרטים על הקו, ומה התכנות של המסלול שלו, ואיזה נסיעות הוא עושה בדרך כלל, ומה התדירות, ומאיפה הוא נוסע, ולאן הוא מגיע, ובעצם להתחיל להוסיף עוד ועוד עמודי פרופיל למגוון של ישויות, למפעילות ולקווים, ו... זאת אומרת, להתחיל את כל המידע שכבר יש לנו בתוך הדאטאבייס, לייצר איזשהו ממשק שאפשר לדפדף בו בצורה נוחה. לחלק את זה לעמודים ולראות את כל מה שקורה. עכשיו, אני...